גבירותיי ורבותיי, שלום. אנו מקבלים אתכם בברכה למשמרת זו של אנשי אל על באגף תחנת ישראל. צוות המשמרת, מנהל התחנה התורן, אחרי המשמרת, בקרי הטיסות, וצוות הדיילים אחראים לבטיחותכם ועומדים לשירותכם. מגעתכם לנמל התעופה ולאחר תשאול ביטחוני, דיילי הבידוק של מחלקת שירות לנוסע שמחים לקבל את פניכם. לרשותכם עמדות שירות שונות, מחלקת תיירים, מחלקות יוקרה, ואף מסלול לטסים ללא כבודה. דיילי הבידוק לטיסה אמונים על ניתוב הכבודה שברשותכם והקצאת מקום ישיבה במטוס לפי העדפתכם. חלקכם כבר הבטיחו מושב מועדף ברכישה מוקדמת שבוצעה בהתקשרות טלפונית עם מרכז ההושבה. שביעות רצונכם מהשירות חשובה לנו, ולכן באפשרותכם להקיש על הסמיילי המתאים בטאבלט. אנו שואפים ליצור עבורכם חוויית טיסה מושלמת. לצורך כך, בקרי הנוסעים במרכז CM עושים את המיטב על מנת שקהל לקוחותינו יישב בהתאם לבקשתו. במידה וברצונכם לרכוש כרטיס טיסה, לשלם עבור כבודה עודפת, או סתם לשאול שאלה, יחידת כרטוס והזמנות נותנת מענה לקהל הלקוחות לאורך כל שעות היממה. אם טס ילד ללא ליווי, או אדם הזקוק לסיוע, החוליה מיוחדת מעניקה ליווי וסיוע מדלפקי הבידוק עד למטוס וגם עם נחיתתכם בנתב"ג. נושאי מחלקות היוקרה וחברי מועדון נבחרים מוזמנים להתארח בטרקלין המלך דוד, המנוהל על ידי צוות שירות שלום, וליהנות ממגוון גסטרונומי עשיר, אזורי המתנה מרווחים, ואפילו ספא מפנק. נוסעים מטסים לאילת יקבלו שירות לבבי בטרמינל מספר 1. וגם בתחנת אילת. נוסעי אלעל הנמצאים במעבר ידלגו בקלות מטרמינל 3 לטרמינל 1, ללא צורך באיסוף כבודתם. התכנון המורכב של העמסת ופריקת הכבודה מהמטוס מתבצע במחלקת מבצעים. בקרי FM וקציני המבצעים דואגים לאיזון המשקל במטוס ולבטיחותכם באופן מקצועי ומסור. בטיסות לארצות הברית, דיילי שירות לנוסע בשלוחה יוודאו שאין ברשותכם נוזלים. אם שובכם לארץ, במקרה של אבדות ונזק לכבודה או חפצים, מחלקת איתור כבודה תפעל במרץ וברגישות בכדי לאתר ולהחזיר את רכושכם. מטה אגף תחנת ישראל מאפשר את הטיפול השוטף ויצירת חוויית שירות מיטבית עבורכם. תחקור ובקרה, תצפיות ומעקב אחר הצוותים, שיבוץ כוח אדם במשמרות, הדרכות והכשרות לעובדים, מענה לפניות לקוחות, תכנון ותקציבים, ושמירה על בטיחות הנוסעים והעובדים. אגף תחנת ישראל, ראש האגף, מנהל תחנת תורן, והצוות, מאחלים לכם טיסה נעימה. אל על, הכי בבית בעולם.